ברוך אתה אדינוי, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגופן. אמן. אלוהינו ולאביסנו, קיים את הילד הזה, את האיש הזה, לאביו ולאמוי, ויקרא שמוי בישראל, לוי יצחק בן ארכלי, ישמח האב ויצחק אבותיו, וסוגל אימוי בפרי ויתנוקה כוס ומשמחו וכו' עמך, וסוגל ילדתך, ונאמר בואי במלאך ויכניס בו יסס בדמויך, בואי מלוך, ואומר לך בדמייך חיי. ואומר לך בדמייך חיי. ונאמר זכר לו מיסוד רוציו לבנים אשר כל רסה סברו מושמע לישראל יצחק וימידו לאחתו וחוי וישראל בריסוילום. ונאמר ויאמר אברהם וסיפור בן 18 ימים כאשר ציוו ישראל אלוהים הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. זה הקוטון גדול, כשם שנכנס, זה הגדול ועוד יותר גדול, כשם שנכנס לברית כניכנס לתורה ולחובה ולמעשים טובים. אמן.